זה סיפור על קבוצת מתנדבים המעניקים אהבה ומסירות, רעות ותמיכה למשפחות חללי הצנחנים ומיישמים הלכה למעשה את המשפט אחים לדם. עברו 35 שנה מאותו יום. הילדים גדלו. חלקם משתתפים בפעולות הקרן, עוזרים בפעולות הקרן. אז איך הכל? אז התאספנו קבוצה של כמה חברים והגענו יחד למסקנה שמוכרחים להקים איזשהו עמותה, איזשהו ארגון שיטפל בכל המשפחות. מדובר בקרן לטיפול במשפחות חללי הצנחנים, שהיא גוף עמותה אזרחית רשומה שמתנהלת על פי החוק, שכל הפעילים שם הם מתנדבים ואין בינינו אחד המקבל שכר. כולנו עושים את כל העבודה בהתנדבות. אני פה בקרן משנת 1974 בטיול פסח. זה היה בעצם הטיול הראשון לאחר מלחמת יום כיפור, והיו לנו 18 אוטובוסים, וזה היה הלם די גדול גם עבורנו. לא רק לעבור האימהות והילדים, אלא גם עבורנו, שלא ידענו איך אוכלים בכלל את הדבר הזה. האינטרס שלנו הייתה א', לעזור ביום-יום, ללוות, להיות שם, ופשוט לתת אפשרות לבחורות 3 פעמים בשנה להוריד להם מהגב את הילדים, לבלות משוחררות, ובמקביל לתת לילדים כיף. אני את הפעילות שלי בתנועת הנוער של קרן הצנחנים, אם אפשר לקרוא לזה ככה, התחלתי בגיל 3. בגיל 3. אחרי מלחמת יום כיפור וכולי, כמשפחה הצטרפנו לקרן, ואפשר להגיד שהקרן יש לה חלק ענק בעיצוב של הילדות שלי. והנושא העיקרי שהביא אותי באופן אישי היה הגישה שלא משאירים את החייל בשדה ולא משאירים את משפחתו בשדה. לא משאירים את האלמנה, לא משאירים את הילדים. מנסים להיות התחליף המקסימלי שאפשר. ההבנה שאנחנו החברים של אבא. בעצם היה חבר של אבא מהצבא. הכרנו אותו אחרי שאבא נהרג. ובעצם אני אוהב שכל בעיה הוא פותר בככה. חבר מורשתו. קרן צנחנים זה עוד אנשים שכולים שמרגישים את מה שאני מרגיש לפעמים, וככה אני לא מרגיש שאני לבד. אנחנו עושים הפרדה מוחלטת בין האימהות לבין הילדים. קבוצות הילדים לפי גילים הולכות עם המדריכים שלהם, שהם רובם מדריכים ותיקים, מנוסים, שכבר רצו מספר שנים. הילדים מכירים אותם, מזהים אותם כבר מהאוטובוס, והם רצים אליהם כמו לאח או כמו לאבא, עם חיבוקים ונשיקות. החום הזה שהילדים מעניקים לנו בשלב הראשון, שרק של החיבוק, שהנה נפגשנו עוד פעם, הוא לא נורמלי. פעילות האימהות מתחלקת לפעילות אתגרית שמתאימה לבחורות הצעירות. האימהות היותר מבוגרות בוחרות ברובן את מסלול הטבע. הילדים מחולקים ל3 קבוצות. הקטנים זוכים לפינוקים הכי גדולים, חוויות שבאמת ברמה של ילד עד גיל 6-7 האבא היה לוקח אותו. הגיל השני כבר אנחנו מנסים לתת להם חלק מאהבת הארץ, כולל לפחות לילה אחד שינה בחוץ. אם זה בנטיעה בי את האהבה, את אהבת הארץ, את אהבת הטיולים, את הכרת פינות החמד במדבר ובכל מקום אחר. ואם זה ערכים אחרים של סולידריות ושל חברות, סך הכל משמעותי בילדות שלי זה היה שם. והקבוצה של הבוגרים שהם כבר ממש הולכים ברגל, השנה כבר יומיים הם לא ישנים איתנו, והם עושים חלק ממסלול מים אל ים. הסיפור שלי זה היה שהייתי מאוד קטן, זה כאילו להיות עם עיגול אבל שיש בו חתיכה חסרה. וקרן צנחנים זה בעצם מה שהחזיר לי את החתיכה הזאת. אני חושב שכל הקבוצה אנחנו כמו אבא אחד גדול בשביל כולם. שפשוט יש אבא משני כזה, וזה אבא שאנחנו מאוד... לתת לילדים האלה את כל הקבוצה של הגדולים, אנחנו מחר מצליחים אותם. הם יעלו
גובה של 4,000 רגל, צונחים צניחה טנדם, מדריך צניחה שאליו קשור הילד, אבל התחושה היא אותה תחושה. הם יצנחו צניחה חופשית ללא מצנח כ1,000 מטר, ובאזור ה3,000 מטר ייפתח המצנח והם יחוו את חוויית הצניחה לנקודה. אנחנו מקווים, אנחנו לא יכולים לדעת, שחלקם יצטרפו אלינו למערך המוצנח. קודם כל, בעקבות החלק בזהות הזה שלי, שזה הצנחנים, משפחת הצנחנים, אז החלטתי ללכת בדרכיו של אבי, ולהצטרף גם לגדוד שלו, וגם הלאה, וזה מילא אותי גאווה גדולה. כל אלמנה חדשה שמגיעה מיד לחבר אליה גם אלמנות ותיקות שיקבלו אותם ויעבדו איתם, וגם לתת להם קבלת פנים טובה. המשימה שעומדת לנגד עינינו זה לדאוג לאלמנות שהם ישתחררו מהלחץ היומיומי לטפל בילדים, הילדים מטופלים בנפרד, ושהם יהיה להם גוד טיים כמה שיותר, נסתובב סביבם, נעזור להם, נבדר אותם ונהנה איתם ביחד. עצם הקיום של הקבוצה הזאת, של קבוצת חברים בגיל שלי, שגם הם חוו גדילה ללא אבא, הפך את החיים האלה אבל יותר רגילים. היה פתאום, זה היה להיות כמו כולם. אינני יודעת מה נותנים המפגשים למלווים, אך לנו לאורך השנים זה נתן אור בקצה המנהרה. לדעת שיש מי שדואג, שאכפת לו, ושתמיד נכון להושיט עזרה בעת צרה כמו בעת שמחה, שמפגיש עם החיים שהיו ונדמה שלא יחזרו. לנו הם לא רק החברים של אבא, הם מתת אלוה. זה הרעות שהתפתחה מהפעילות היפה הזאת והתורמת של הקרן. הפעם האחרונה שנתקלתי בעניין של הקרן היה בעבודה שמישהי שעבדתי איתה, בחורה שהתאלמנה במלחמת לבנון השנייה. שאלתי אותה למה היא לא רשמה את הילדים לפעילויות של הקיץ וכו'. היא אמרה, לא, יש לי מסגרת אחרת. ואמרתי לה, איזה מסגרת? היא אמרה לי, לא, אתה לא מכיר, קרן לצנחנים. והעיניים שלי הוצפו בדמעות, כי אני ידעתי כמה זה היה משמעותי בשבילי, וידעתי גם מה נכון לילדים שלה, וכמו שגם חשבתי וצפיתי, היא התקבלה בקרן בזרועות פתוחות ונטמעה, וגם הילדים, והיא לא מוכנה לוותר על הפעולות האלה. וזה רק מראה שהגוף הזה הוא חי, כמו בעבר, והוא נותן את מה שהוא צריך לתת, ואני מלא שמחה על זה. אני חושב שזה עבודת קודש. זהו, תודה לכם, קרן.